שלום לכם. אנחנו ננסה לבחון עוד היבט בפאזל המדהים הזה שאותו אנחנו יוצרים מזה כל כך הרבה הרצאות בנושא חוויית האושר. צופים יקרים, מה היינו חושבים או מרגישים אם היינו קוראים או שומעים במהדורת החדשות על אב שבמשך שנים על גבי שנים לקח טיפות מעברות, טיפות שגורמות לעיוורון, ובמשך שנים על גבי שנים מדי יום ביומו טפטף לילדים שלו את הטיפות האלו. היינו מזדעזעים עד עמקי נשמתנו מהאכזריות, מהקור הרוח הברוטלי, מחוסר האהבה. איך אפשר לעשות דבר כזה לילדים שלנו? אנחנו נראה היום בשיחה שהרבה פעמים אפשר להמשיך ולראות או לא לראות את העולם, או לראות את העולם בצורה שחורה, עם עיניים תקינות ועם עיניים בריאות ועם עיניים שרואות שש. אנחנו נדבר היום על, בעצם על צורת ההתייחסות שלנו אל העולם כמכשיר, ככלי שדרכו אנחנו נרגיש חיבה, שמחה, תשוקה לחיות את החיים האלו, או חס ושלום נרגיש שהכל נגדנו, שהכל כביכול מסביבנו מתפורר. כל דבר בעולם הזה, כולל אנחנו עצמנו, הוא פסיפס של יתרונות וחסרונות, מורכב מדברים טובים ודברים טובים פחות. כל אדם בעולם, במקום העבודה שלו, יש אנשים שאוהבים אותו מאוד מאוד מאוד, ויש אנשים, אותו בן אדם בדיוק, באותה סביבה שלא, במילים עדינות, לא הכי אוהבים אותו. איך יכול להיות? הדבר הוא פשוט. הקבוצה הזאת מתמקדת ביתרונות של האדם. הקבוצה השנייה או האנשים האחרים מתמקדים בחסרונות שלו. זה הכל. אותו דבר עם בני הזוג שלנו. אנחנו יכולים לשבת עכשיו וכל אחד ייצר לעצמו איזו רשימה של דברים נוראים, משפילים וקשים שעברו להם בן הזוג שלו, יחזור הביתה כועס, עצבנים, עם תחושות נוראיות לגבי האדם שנמצא מולו. מצד שני, הוא יכול עכשיו לזכר ולהעביר בראשו ומוחו את כל הרגעים הטובים והיפים והנחמדים שהיו להם ביחד, והוא יחזור הביתה מתגעגע, שמח, אוהב, מחבק, כוסף. זאת אומרת, כולנו, כל דבר בעולם יש לו יתרונות ויש לו חסרונות. נקודת ההזדהות שלנו תמונה בעצם במה אנחנו מתמקדים. אדם לפעמים רוצה משהו מסוים שאותו הוא רואה אצל חבר או שהוא חלם עליו מזה, ויכולים לבוא ולהגיד לו, תשמע, זה לא ככה, זה לא מי יודע מה זה, והוא מתעלם, עזבו, אני רוצה את זה, אל תשכנעו אותי בכלל. לפעמים הוא מגיע למצב של עזוב, אני, אל תשכנע אותי, אל תדבר איתי, אני לא רוצה לשמוע למה לא, כי אני רוצה את זה. אבל פעמים הוא יגיד, לא, את זה אני אשנה, ואת זה אני פה, ואל תדאג, וזה אצלו לא, וישכנע את עצמו באלף ואחד דברים, למה הדבר שאותו הוא רוצה זה הדבר הטוב ביותר בעולם. שוב, רק בגלל שהוא מסתכל על היתרונות, יש בו איזו נקודה שכוספת לדבר הזה. זאת אומרת, זו תכונה אדירה שאדם יכול להתמקד בדבר אחד מולו ולהפוך אותו לכל העולם כולו. זאת אומרת, אם הוא יתמקד בדברים טובים, זה לעולם, העולם שלו יהיה נפלא, בדברים שליליים, העולם שלו יהיה מר והיום. זו תכונה אדירה שעל ידי חשיבה, על ידי תכנון, אפשר בסופו של דבר לנצל אותה גם לטובתנו. נקודת ההסתכלות פה על חצי הכוס היא מאוד מאוד חשובה. קחו לדוגמה עושר. מי לא רוצה להיות עשיר? אני לא חושב, זאת אומרת, הרבה שאומרים, עושר זה ניסיון גדול, לא כדאי לך, תנו לי להסתדר עם הניסיון הזה, אני מוכן לקבל את הניסיון הזה, תנו לי להסתדר איתו. אני מכיר הרבה אנשים, דרך אגב, בשכונה שלי, שיהיו שמחים גם כן להסתדר עם הניסיון הגדול הזה של העושר. אבל מי הוא עשיר באמת? קחו את האדם הכי עשיר בעולם. אני לא יודע מי הוא היום בעלים של חברת מחשבים כזאת או אחרת, או חדנות רעיתים כזאת או אחרת, אבל קחו את האדם הכי עשיר בעולם. מכיוון שהוא הכי עשיר בעולם, מן הסתם יש לו הון שמוערך במיליארדים, הון שמוערך במיליארדים על מנת כביכול לשמר אותו, לתחזק אותו, ולהביא למצב שהוא פורח, צריך להרוויח עשרות מיליונים של דולרים טובים ביום. עשרות מיליונים, לא נגיד מאות, עשרות של מיליונים. זאת אומרת, אדם מיליארדר, כדי להמשיך ליהנות ממה שהוא נהנה, ממה שהוא עושה, צריך להמשיך לייצר 10 מיליון או 10 מיליוני דולרים ביום. לעומתו, אדם עכשיו, לא יודע מה, קבצן ברחוב, על מנת שיהיה לו יום מוצלח, מאושר ושמח, באמת יום שהוא ממש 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 חווה, שפע מה שנקרא, יכול להסתפק ב-150 שקלים. 150 שקלים, 10 מיליוני דולרים. אנחנו חושבים שהאדם העשיר זה מי שיש לו יותר, אבל אם מה שיש לך יותר גורם לך לרצות יותר ולהרגיש שיש לך פחות,
הוא בכלל לא עשיר. ולכן במקרה שלנו, אם אדם שחסר לו עשרות מיליונים כדי לסיים את היום שלו, לעומת אדם שחסרים לו 150 שקלים, האדם שחסר לו 150 שקלים הוא אדם עשיר יותר. כי אנחנו מבינים שהעושר לא נקבע על פי כמה שיש לך, אלא על פי מה שחסר לך. ואם חסר לך פחות מזה שיש לו הרבה יותר, אתה הרבה יותר עשיר ממנו, גם אם יש לו המון. מה זה עוזר שיש לו המון? אתה רואה שהוא צריך עדיין להשיג עוד המון המון, הרבה מעבר לכל סכום שאתה יכול לתאר. זאת אומרת, העושר נמדד על פי מה שחסר לי, ולכן נקודת ההסתכלות שלי יכולה לבוא במקום של כמה צברתי, נקודה חומרית, או ההבדל בין רוצה לצריך, נקודה רוחנית, נקודה נפשית, נקודה שבה אני מסתכל ואומר, תשמע, יש לי הכל, גם אם אין לי הרבה כביכול בבנק. מספרים על איזה אדם אחד שהחברים שלו לעבודה כל הזמן היו שומעים על הגינה הענקית שלו, איזו גינה ענקית ואיזו גינה ענקית, איזו גינה ענקית ואיזו גינה ענקית. כל היום אומר, תשמע, שום דבר הבית לא יפה כמו הגינה הזאת, הגינה הזאת והגינה הזאת והגינה. כל היום היום מדבר על הגינה. יום אחד הגיעו להם חברים מהעבודה, את האמת, לא בשבילו כמו בשביל לראות הגינה. סוף סוף רצו לראות איך הגינה הזאת נראית. הגיעו אליו הביתה, פותחים את הבית, מחפשים, פתאום רואים כביכול איזה דלת קטנה כזאת. אומר לו, מה זה הדלת? אומר לו, זה הדלת, הוא אומר להם, זה הדלת לגינה. פותחים את הדלת, בקושי יש מקום לפתוח את הדלת. זאת אומרת, הדלת נפתחת רק עד החצי, למה? כי שלושה בניינים גבוהים, כביכול תוחמים את אותה, זה לא חצר אפילו, אותו מטר רבוע, שבמטר רבוע זה בארוגה, בצורת רש, שתולים כמה פרחים. הם היו בהלם. אומר לו, תגיד לי, זה? זאת הגינה שדיברת עליה, שאתה מדבר עליה במשך שנים, הגינה שלי הכי גדולה בעולם, הגינה, זאת הגינה? אולי, כן, מה הבעיה? אבל תראה, לא שיש בעיה, סתם רק בשביל להבין, אתה דיברת על גינה כל כך גדולה, כל כך ענקית, לא יודע, זאת אומרת, לא נראה ככה. אולי, מה זאת אומרת לא נראה ככה? ולוקח אותם. הוא יצא איתם לעבר הגינה, לא כולם יכלו לצאת כי המקום היה מאוד קטן, יצאו איתו שני אנשים. הוא אמר להם, זה קטן? אומרים לו, קצת קטן, לא? אתה לא מרגיש פה, שלושה אנשים כבר צפוף. הוא אמר, תסתכלו למעלה, ראיתם איזה גובה היא? עד החלל. זאת אומרת, הנקודה הזאת שבה כביכול, על מה אני מסתכל? אני יכול באמת להסתכל כביכול על דברים בצורה נורא שטחית, נורא נמוכה, נורא רדודה. זה מה שאני רואה וזה מה שיש שם. מצד שני, אני מסתכל למעלה, לשמיים, בדרך העולם הרוחני כביכול, אין לזה סוף. ואני יכול להיות האדם המאושר ביותר. אנחנו מכירים חברים, יש לנו חברים שגרים בדירה מאוד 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 צנועה ומאוד מאוד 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 קטנה, מאוד קטנה בגודל של חדר וחצי של דירה נורמלית. וגרים שם מספר לא מבוטל של נפשות, מעל 5 נפשות. ודבר מדהים שהמשפחה הזאת עושה, שההורים עושים, זה לפאר ולרומם בכל שנייה ובכל רגע מול הילדים את המשפחה ואת הבית שבה הם חיים. זה דבר נהדר זה. והילדים חיים בתחושה שבה הם חיים בהרמון. הם מקשטים והם מייפים, והם מתייחסים בכבוד לכל מטר רבוע, למרות שאין שם הרבה מטרים רבועים. ומאושרים לחיות בבית הזה, ממש מאושרים, כי ההורים כל הזמן מטפטפים להם, איזה כיף לנו, יש לנו את הפינה הזאת, ואיזה יופי, ואיך היא נמצאת ברחוב הזה, ואיך רואים פה מהחלון הזה דווקא את התחנת אוטובוס הזאת, ואיזה יופי שהפיח נכנס דווקא מהחלון של האחורי ולא מהקדמי, והכל כל כך נהדר, הכל מתארים בצורה הכי הכי יפה בעולם. יום אחד אפילו שמעתי על זוג שהתארח אצלם עם הילדים שלהם, ואחד הילדים שם, ככה הם סיפרו המערכים, ותראו איזה יופי של הומור, סיפרו שאחד הילדים, טוב, ילד לא שואלת על מה שהוא אומר, אמר, מה זה הבית הקטן הזה? אין פה בכלל מקום ללכת מכות, אין פה מקום לריב. אז אחד הילדים שלהם לקח אותו ביד וממש משך אותו, ככה אומרים בחוזקה, אמרו, איך אתה אומר שאין פה מקום ללכת מכות? ולקח אותו לשירותים, והנה פה יש מקום ללכת מכות, ומאחורי הדלת של האמבטיה, הנה פה יש, ומאחורי הדלת של המקרר, הנה פה יש, איך אתה אומר דבר כזה על הבית שלי? בבית שלי אין מקום ללכת מכות, בבית שלי אין מקום לריב. איזה גדולה. את אומרת, להפוך מכל דבר קטן, בזכות השבח, בזכות ההודיה, בזכות העצמה, לדבר המפואר ביותר בעולם. הורים כאלה שמדברים כך, שמשוחחים, אנשים כאלה, זה אנשים שמגדלים דור של אנשים שרואים הכי רחוק בעולם, הכי יפה בעולם, הכי חיובי בעולם. לעומת זאת, אנשים שמקטרים וכל הזמן מתלוננים ואלף ואחד דברים והכל, לא משנה מה יש להם, הכל, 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 הכל טוב.
זה אנשים שאותם אנשים שמטפטפים אל אותם טיפות לילדים שלהם, לשכנים שלהם, לבני הזוג שלהם, טיפות שגורמות בסופו של דבר לעיוורון, עד שגם הם מרגישים בסופו של דבר, גם אנשים שבהתחלה מאוד התמרמרו על צורת הגישה, על צורת ההסתכלות של אותו אדם, שממש מזדהים איתו, הם חווים איתו בדיוק את אותה חוויה שעליה הוא מדבר. אסור לנו להתרגל לראות את העולם בצורה שלילית. אסור לנו, כי הרבה פעמים זה יגרום לנו בסופו של דבר, אמרנו להאמין שכך זה, שהעולם נראה כך, ולהפסיק כביכול לנסות לשנות, להפסיק להתייחס לדברים בצורה אחרת, ולהתרגל למרמור ולכעס, להתרגל למרמור ולחוסר הסיפוק. אומרים שמה שמחזיק את הפיל קשור בקרקס, הרי השלשלת הזאת מחוברת לזה יתד, שאם הפיל רק היה רוצה, הוא היה מעיף אותה בשנייה וחצי. אלא שהפיל, ככה מספרות אגדות הקרקס, קשור ליתד הזאת מיום היוולדו. ובהתחלה בתור גור פילים, אם יש דבר כזה, גור פילים, באמת היתד הזאת הצליחה להחזיק אותו. והוא ניסה וניסה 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 עד שהוא התייאש. והיום כשהוא כבר פי 4-5 עם מה שהוא היה לפני כן, וביכולתו באמת באמת בהוזזת אוזן להעיף את היתד הזאת ולהשתחרר, הוא אפילו לא מנסה. כי הוא התרגל כבר לתחושה הזאת שהוא קשור. הוא התרגל לתחושה שאת השלשלת הזאת כבר אי אפשר לנתק, אי אפשר לבטק. ולכן אנחנו חייבים להגיע למצב שבו אסור לנו לקבל את צורת ההתייחסות הזאת, על מנת שלא נתרגל. ואם אנחנו מרגישים שבאיזשהו מקום אנחנו נמצאים ליד אנשים כאלו, אנחנו הופכים להיות אנשים כאלו, אנחנו חייבים להילחם נגד הדבר הזה בכל הכוח. גם אם אין לנו ילדים. סיבה אחת פשוטה. כי חינוך הילדים שלנו מתחיל כשאנחנו נולדנו. כשאנחנו נולדנו, החל חינוך הילדים שלנו. דיברנו על אותו אב שכביכול מעבר את ילדיו. אני לא אבא, אתה כן אבא. ילדיך נמצאים פה למרות שהם עוד לא נולדו, כי מה שעתיד להיות כבר עכשיו נמצא פה. אז חינוך ילדינו מתחיל בחינוך עצמנו. אם אנחנו לא נחנך את עצמנו לראייה חיובית, לראייה אופטימית, לראייה יפה, לראייה שמחה, לראייה מאושרת ומחייכת אל העולם, הילדים שלנו יגדלו אנשים מרים שרואים את העולם בשחור, ולא בגלל שהם גרים באחד השכונות החרדיות. הם יראו את העולם הזה בצורה כל כך כל כך עייפה, כל כך זקנה, כל כך ממורמרת, כל כך מתוסכלת. זה בדיוק כמו לטפטף להם טיפות מעברות חס ושלום לתוך האישונים. אחד מהדברים המדהימים שהמדע אומר, דוקטור קרייזר באחד מהמדעים שלו, מהמחקרים שלו, מגלה שהרבה פעמים במקומות שבהם יש מילה שמתארת דבר מסוים, העין רואה. וכשאין את אותה מילה לתאר אותו דבר, העין כביכול מתעלמת מהנוכחות. לדוגמה, לנו, כשאנחנו רואים שלג לבן, כל השלג נראה ממש אותו דבר, ואין לנו שום הבדלים בין הגוונים של הלבן לגוון הזה לגוון אחר. אבל לאסקימוסים, לדוגמה, יש מילים מיוחדות לכל צורה וצורה ולכל גוון צורה של שלג ולכל גוון של לבן. ומכיוון שיש להם את המילים האלו, המוח יצר גם סוג של תיוג, והוא גם מזהה את הנקודה הזאת של הלבן, את הגוונים השונים של הלבן. זה דבר מדהים. בשבילנו זה יהיה אותו דבר הכל. אבל במקום שבו יש מילים שמתארות משהו, פתאום העין גם רואה. ומכאן חשוב להבין עד כמה חשוב לדבר טוב כל הזמן. הדרך שלנו באימון הזה לחשוב נכון, לדבר נכון, לראות נכון את העולם, עוברת בדיבורים נכונים. אם אנחנו נעצור את עצמנו כל פעם שאנחנו רוצים להגיד משהו רע, ונגיד לא, אנחנו מדברים אך ורק דברים טובים, פתאום העין שלנו תבחין בכל כך הרבה דברים טובים. ופתאום יהיה לנו אוצר מילים מדהים שיתחיל לתאר כל כך הרבה חוויות נכונות, כל כך הרבה חוויות טובות, כל כך הרבה חוויות יפות, שלפני שהתחלנו לתאר אותן, שלפני שהתחלנו לחפש אותן מילולית, שלפני שהתחלנו לחפש אותן ויזואלית, פשוט לא שמנו לב אליהן. זה דבר מדהים, זאת אומרת, היכולת שלנו להשתמש בכוח הדיבור על מנת למנף את הראייה החיובית שלנו. אם אנחנו נעשה את זה, התחושה שלנו תשתפר. האנשים שסביבנו יהיו שמחים יותר ומאושרים יותר, יהיה כיף להיות לידינו, כי אנשים אוהבים להיות ליד אנשים אופטימיים, אנשים מעודדים, אנשים שרואים את הדברים בצורה נכונה, אנשים מעניינים לתת לאנשים שמוכירים תודה וטובה ומרגישים באמת מאושרים על כל דבר קטן שנעשה להם. הדרך לתקן את העולם עובר דרך התיקון העצמי שלנו. ספרים על איזה אבא אחד, דיברנו, התחלנו עם אבא ונסיים עם אבא. עכשיו לקח את הילד שלו לעבודה, והילד התחיל לשגע אותו ולקשקש, ואבא אני רוצה את זה ואני רוצה את זה ואני רוצה את זה, והוא הספיק לעבוד, אמר כך, דרך המשהו, הוא לקח מהעיתון, גזר דף מהעיתון, חתך אותו לחתיכות ואמר לו, אתה רואה ילדי, זאת תמונה של העולם. אני רוצה שתסדר את הפאזל, בדיוק לפי החלקים, תצייר את העולם כמו שהוא היה לפני שגזרנו אותו. הילד מאוד התלהב, לוקח דף,
דבק ומתחיל להדביק את החלקים. אבא משקוע בעבודה ותוך 3 דקות הילד מסיים. הילד מסיים, אבא אומר לו, איך? איך? חמוד שלי, אתה בחיים שלך לא ראית את הגלובוס, בחיים שלך לא ראית את האטלס, בחיים שלך לא ראית את העולם. איך הצלחת להרכיב את העולם בצורה כל כך יפה, בצורה כל כך מושלמת, אתה גאון. לא, אבא, תודה רבה, אבל אני אגיד לך את האמת, אני לא כל כך גאון. בצד השני של התמונה היה ציור של אדם, תמונה של אדם. אני הרכבתי את הפאזל לא לפי הציור של העולם, אלא לפי הציור של האדם. וכך באמת עשיתי זה תוך כמה דקות. הסיפור הזה מלמד אותנו מוסר השכל. אם אנחנו נתקן את האדם שבתוכנו, כל העולם כולו, מכיוון שהיופי הוא בעיני המתבונן, והעיניים שלנו תהיה יפות יותר, צוחקות יותר, שמחות יותר, ייראה אחרת. ומכמילה, אם כל אחד יעשה את זה, העולם יהיה מקום נהדר, פשוט נהדר, של הרבה אנשים מאושרים. שלנו בהצלחה, תודה רבה.